הילדה הכי יפה בגן. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים ביותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה בגן. כשהיא מחייכת, גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה, אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן? כשנסענו העירה לבקר את דוד אפרים, ראינו המון חנויות של נעליים, וחשבתי, אם פתאום יחליטו הנעליים לצאת מהזכוכית ולחפש להן על הגליים, יהיה פה שמח.